שבת שלום. בפרשה שלנו, בפרשת פקודי, יש משה רבנו נותן דין וחשבון על בניין המשכן. ובהפטרה אנחנו קוראים על בניין בית המקדש וחנוכת הבית על ידי שלמה המלך. שלמה המלך פונה לעם ומספר להם את כל הסיפור. מיד שיצאו ממצרים עד שהוא השלים את בניין בית המקדש, בתוך הסיפור הוא מזכיר את הרצון העז של אביו דוד המלך לבנות את בית המקדש, אלא שבא לו על ידי הנביא ההודעה שהוא לא זה שיבנה בית המקדש אלא שלמה. עכשיו, הרב סולובייצ'יק מפנה את תשומת ליבנו שדוד המלך באמת התייסר הרבה שנים בהתלבטות לבנות את הבית או לא. כפי שמספר לנו בתהילים קל"ב, שנדד שינה מעיניו, לא יכול היה לישון בלילה מתוך הרצון לבנות והספק, ההתלבטות, לבנות או לא לבנות. וכנראה כשהוא קיבל החלטה שהוא כן יבנה, רק אז בא נתן הנביא ואמר לו, אתה לא תבנה, אלא בנך היוצא מחלציך יבנה את הבית. הרב שואל, למה? למה הקדוש ברוך הוא נתן לו להתייסר כל כך הרבה שנים? לא אמר לו מיד, דוד המלך, זה לא אתה, זה שלמה. והוא מסביר שזה משהו מובנה ביקום ורצונו של הקדוש ברוך הוא, כי ההקרבה העצמית והיסורי הנפש וחוסר השינה הם סוג של הקרבה נשית. זה מה שמקדש את בית המקדש, מקדש את החיים. והוא מביא את הסיפור של רבי עקיבא עם אותו כופר ששאל אותו בחוצפה, אם הקדוש ברוך הוא רצה שנהיה נימולים, למה לא ברא אותנו נימולים? למה ברא אותנו עם עורלה ודרש מאיתנו להוריד את העורלה בברית? רבי עקיבא עונה לו, הקדוש ברוך הוא רצה שנאכל לחם. למה? אבל הוא לא ברא את הלחם שצומח מאדמה, אלא החיטה גדלה ועם הרבה עבודה והרבה זיעה והרבה עמל אפשר להפיק מהחיטה לחם. ואכן הדם שיוצא מברית מילה, דם בברית, הוא המאמץ הזה שאנחנו עושים, היסורים שאנחנו אוהבים בכדי לקדש את החיים, זה מקור הקדושה, כמו שנביא יחזקאל אמר, ודמי חיי. ולכן למרות ששלמה המלך הוא זה שבנה בית המקדש, אבל אנחנו אומרים בתהילים מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, חנוכת הבית לדוד, למרות שהוא לא בנה את בית המקדש, אבל היסורים שהוא עבר הם שקידשו את בית המקדש. כי הקרבה עצמית וקדושה היינו הך. אני רוצה לקחת את הדברים האלו קצת הלאה, כמובן בכיוונים שלי ולחיים במציאות שאנחנו נמצאים בו כעת. אכן, גם אברהם אבינו ידע ייסורים, לא רק עשר הנסיעות המפורסמים שבאגדה, אלא אדם שעבר שנים רבות של חקירה, חשיבה, התלבטות, אולי גם ספקות, עד שבגיל 40 גילה את הקדוש ברוך הוא וגילה שיש בורא לעולם, יש בעל בית לבירה, ורק 35 שנה אחר כך זכה שהקדוש ברוך הוא יכיר בו ושלח לו את הנבואה, לך לך מארצך. הרבה מאוד שנים של הדברים לא פשוטים שהוא עבר, משה רבנו, מה שהוא עבר,
יעקב אבינו, כולם עברו דברים מאוד מאוד קשים, והדברים האלה ידועים, אבל אני לא יודע אם אנחנו יודעים באמת להעריך אותם, כמו שלדעתי צריכים להעריך אותם בשתי סיבות. קודם כל, יש לנו נטייה שהיא מבוססת ומוצדקת לראות את האנשים האלו, אברהם אבינו, יעקב אבינו וכולי, כאנשים בעלי כוחות על-טבעיים. וזה למרות שהם היו משחרם ומעלה גדולים מכל אדם ממוצע, מכל אדם מצטיין, אבל הם עדיין היו בני אדם, והסבל שהם עברו, והיסורי הנפש, התלבטות, היו אמיתיים. דבר נוסף, לדעתי עוד יותר חשוב, הסיפור שלהם, האישי בכל אופן, נגמר. אנחנו יודעים שזה נגמר בטוב, אברהם אבינו בסוף זכה לנבואה, זכה להגיע לארץ ישראל, יעקב אבינו זכה לראות את יוסף, זכה גם בשיבה טובה שלהיקבר בארץ ישראל. ולכן העובדה שהסיפורים האלו נגמרו בטוב, לדעתי מפיג הרבה מהמתח שבאמת ליווה אותם לאורך כל הדרך. אבל זה לא רק הם, אלא כולנו אמורים לקדש את החיים, לקדש את המציאות, והקדושה הזו היא באה על ידי הקרבה עצמית, וכל אחד בסיפור האישי שלו או שלה, וכולנו ביחד בסיפור הלאומי שלנו, הקהילתי שלנו, עם כל האירועים הנוראים שאנחנו אוהבים פה, אוהבים מבחוץ, גועל נפש מבפנים, הם אמיתיים, וכאן אנחנו לא יודעים איך ומתי זה ייגמר. אמנם יש לנו מסורת והבטחות של גאולה, ויש לנו מסורת שדווקא החושך והאפלה שאנחנו מגישים במציאות היומיומית הם סימנים של גאולה קרובה, אבל אנחנו לא יודעים כמה היא קרובה. קרובה מחר, עוד שנה, בעוד 20 שנה, בעוד 100 שנה, בעוד 1,000 שנה, אף אחד לא יודע, ואל תאמין למישהו שאומר שהוא כן יודע. על המתח הזה הוא אמיתי, הסבל שכל אחד צריך לעבור, לקדש את החיים, לקדש את הסביבה, לקדש את החיים, עדיין בדמי חיי, וזיית הפך תאכל לחם. זה מציאות, זה מובנה ביקום. וכך הקדוש ברוך הוא רצה, וכך הוא נתן לנו את התפקיד, זאת איזו ברכה, נתן לנו תפקיד ואת היכולת ואת המשימה לקדש את החיים. זה מוטל עלינו, זה קשה, ואנחנו עושים את זה, ואנחנו מקווים שבאמת גאולה תהיה בקרוב ממש. שבת שלום ומבורך.